בוקר טוב. טוב. אנחנו בעזרת השם נדבר קצת על פרשת נשוא וכמה נקודות הכנה למתן תורה. נשוא את ראש בני גרשום. אז יש לנו נשוא את ראש בני ישראל, כי תישא את ראש בני ישראל בפרשת שמות, בפרשת כי תישא. נשוא זה להרים את התורה הכי גבוה, ולא סתם אנחנו נמצאים לפני מתן תורה. התורה הקדושה היא מרוממת אותנו, אשר בחרבנו מכל העם ורוממנו מכל לשון וקידשנו במצוותיו. הרוממות היא זו שנותנת לאדם את הרצון להתקדש. תמיד אנחנו אומרים לילד, כשהוא גדל והוא עושה שטויות, אומרים, לא מתאים לילד בגילך לעשות דבר כזה. זאת אומרת שהרוממות של האדם היא זו שמביאה אותו לקדושה. הרבה פעמים, גם בחינוך הילדים, יש הרבה הורים שטועים, שהם אומרים, הילד יגדל, אז הוא יפסיק לבד. האדם הוא לא גודל אם לא נותנים לו גדולה. הייתה ישיבת סלבודקה. הסבא מסלבודקה, רבי נתן צבי פינקל, תלמיד של רבי ישראל סלנטר, שהוא כל הדרך שלו בעבודת השם הייתה גדלות האדם. לתת גדולה, לטפח את הגדולה הפנימית של האדם, ואז ממילא, כשהאדם גדול וניסה, הוא למעלה, הוא ממילא, הוא עוזב את הדברים הקטנים. אתה לא תראה ראש ממשלה משחק בבוץ, בחול. התפקיד שלו הוא זה שמחייב אותו, הוא מגדיר אותו בצורה שונה. כל יהודי ויהודי צריך שיהיה לו נשיאת ראש, נשוא את ראש בני ישראל, התרוממות הרוח. ההתרוממות הזו היא זו שבסופו של דבר עוזרת לו לגדול. אומרת הגמרא שדברי תורה נמשלו לשמן על מים. עם ישראל נמשל לשמן בתוך מים. למה שמן? שמן, איפה שתשים אותו, בכל משקה, הוא צף למעלה. התפקיד של התורה הוא להעלות אותך למעלה, שלא תשאר למטה. כשאדם למטה, הוא נתקל בהרבה דברים קשים, דברים שמורידים אותו נמוך. נסביר, גם החוסר הבנה בתורה, הוא מגיע ממקום של נמוך. מה, למה נמוך? אנחנו יודעים שבכל פרי ופרי יש קליפה. אז בדרך כלל הקליפה היא בפרי. אבל כשלומדים תורה, הקליפה היא לא בפרי, הקליפה היא באדם. על האדם יש קליפה. כשהוא מגיע להתקרב לתורה, על האדם יש את הקליפה. לא, הקליפה היא לא בפרי. התורה הקדושה היא קדושה, היא רוחנית. אז איפה הקליפה נמצאת בדיוק? הקליפה נמצאת באדם. מה זאת אומרת? תראו אדם שהוא חסר מנוחה, שיש לו בעיות של הפרעה, של קשב, מה קורה? אתה מלמד אותו איזה תוכן מסוים, הוא לא תופס. הוא לא תופס. תיקח ילד קטן, שהוא רוצה שוקולד, תתחיל להסביר לו, אתה יודע, ספירות, כתר, חוכמה, הוא מסתכל עליך במבט מעורר רחמים, הרגת אותו, מה עשית לו? למה? למה הוא לא מתעניין בזה? כי הרצון שלו לשוקולד כל כך חזק, שאין לו שום רצון פנימי אחר. כמה שאנחנו צוחקים מאותו ילד שרוצה שוקולד, אבל יש הרבה מבוגרים, אם לא רוצים שוקולד, יש להם רצונות אחרים. והרצונות האלה מונעים מהם להעמיק חזק חזק
ברצון האלוהי להבין את הדברים של בורא עולם. ככל שלאדם יש פחות רצונות מוגדרים בענייני העולם הזה, כך יש לו יותר קשר, הוא יכול יותר לקבל את העניינים הרוחניים. לכן הקדוש ברוך הוא גם ביקש ממשה רבנו בשלושת ימי הגבלה לפני מתן תורה, שיגביל את העם. מה זה יגביל את העם ויקדש אותו? הרי עם ישראל היו כולם רועים, בקר, צאן, היו יושבים באוהלים, מה היו עושים הרבה מהם? היו עבדים, לא למדו תורה במצרים, לא זה, יש להם קצת זמן, מה עושים? תהילים, מסתובבים. עבד שיצא לחירות, הוא מנסה ללכת, להסתובב. במדבר היו 40 שנה. כל היום יוצאים, מסתובבים, מסביב, מסתובבים, מסתובבים. מה אמר להם? ישמר לך מעלות בהר. הר סיני זה הר גדול. אף אחד לא עולה. ככה אין להם לאן ללכת. זה היה המקום הכי נורמלי, הכי נוח ללכת בו. ישמר לך מעלות בהר, ונגוע בקצר. לא רק זה, גם בבית. הפריש אותם מנשותיהם. אנשים מהגברים והגברים מהנשים. הפריש אותם. והיו נכונים ליום השלישי. צריך הכנה. ההכנה היא להגיד לאדם, אתה הולך לקבל משהו גדול. עד אותו רגע שהם קיבלו, הם גם לא ידעו מה קיבלו. ידעו שהשם ירד ויצווה ציוויים. מה יצווה? מה יצווה? לפני שקדוש ברוך הוא ירד וציווה, הוא שאל אותם, אתם תהיו מוכנים לשמוע מה שאני אומר? וכולם צעקו פה אחד, נעשה ונשמע. הרצון הזה לקבל, בלי שיריים, זה דבר עצום. אנחנו יודעים שהקדוש ברוך הוא פנה לכל האומות שבעולם, ושאל אותם האם הם רוצים תורה, הרי הם טוענים תמיד שאנחנו רימנו אותם. ישמעאל טוען שיצחק גנב ממנו את הבכורה, עשיו טוען שיעקב גנב ממנו את הבכורה, אדוני מסיני בא וזרח מסעיר למו, הופיע מהר פרן ואתה מרבבות קודש, מימינו אש דת למו. בורא עולם התחיל מסעיר, לפתור את הבעיה של עשיו קודם. אדוני מסיני בא, הוא יהיה מסיני, אבל לפני סיני, וזרח מסעיר. לפני סיני הוא זרח בסעיר. מה זה זרח בסעיר? הלך לבני עשיו. היה להם גם נביאים. בלעם היה נביא. בא לאנשים מהם, השרה עליהם את הרוח, ואמר להם, אני רוצה לכרות איתכם ברית. ברית קדמונים של אבותיכם, אברהם ויצחק. הם גם סבים של עשיו. ואני רוצה לעשות איתכם חוזה של אהבה. אבל בחוזה הזה יש גם דרישות שאני דורש. אתם מסכימים? אמרו לו, מה כתוב בחוזה מצדך? אמר להם, כתוב בחוזה מצדי, לא תרצח. אמרו לו, אנחנו אנשי מלחמה. אפילו יצחק, סבא ברך את הסבא השני, עשיו, אמר לו, על חרבך תחיה. יחיה על החרב. הנביא, כשהוא מדבר על אדום, הם לא נקראים סתם אדום, הוא אומר, הנה אדום ללבושך. כל הדגלים של אדום, של הנצרות בעולם, כולם יש בהם צבע אדום. חוץ מיוון, יוון זה לא נצרות. אמנם הם נוצרים, אבל זה גלות יוון, זה עם בפני עצמו. יש גלות אדום ויש גלות יוון. כולם צבעים אדומים. הנה אדום ללבושך. אמרו לו, איך אתה... אנחנו המצאנו את המלחמה, מה זאת אומרת? צריכים את זה. באמריקה מדברים על מלחמה כצורך כלכלי.
כשיש בעיות, צריך לדחוף, לתת פוץ' כלכלי, אנשים קונים, פחדים, יציאה, משקיעים, חזרה, מכניסים. בן אדם יש מלחמה, הוא פוחד על הכסף שלו שבחוץ, מחזיר אותו בחזרה למדינה. כן. עושים מלחמות. עושים, מייצרים מלחמה. אז אמרו לו, אנחנו לא מוכנים. טוב, הלך לישמעאל. ישמעאל זה גזלה. גזלה וגניבה. זה כל העיסוק שלהם, זה כל המהות שלהם. לגזול. הם אומרים שהיהודים השתלטו להם על האדמות. שמעתי את השגריר של ישראל בעבר באום, הוא עשה מחקר. עשו ספירת אוכלוסין בירושלים, הקונסוליה הבריטית, בשנת 1863. לפני שהבריטים, הבריטים נכנסו לפה רק ב-1913, מלחמת העולם. אבל 1863, זאת אומרת... 40 שנה לפני. כן, זאת אומרת, לפני 150 שנה בערך. כבר אז היה רוב יהודי טוטלי בירושלים. רוב יהודי בירושלים. מתחת הטורקים? כן, תחת שלטון הטורקים היה רוב יהודי בירושלים. אז מה הם אומרים? אומרים... אבל לפני כן זה היה שלנו. אתם מדברים לפני כן? אבל לפני כן, לפני זה היה שלנו. אז מה זה לפני? הרצון שלהם זה לקחת דברים שלא שלהם. זה תמיד. באסלאם, החלק המהותי של האסלאם, המצווה הגדולה ביותר באסלאם זה הג'יהאד. ומה זה הג'יהאד? לקחת נשמות, אדמות ולהשתלט. זאת אומרת שהמהות של האומה הזו היא גניבה. זה המהות. אז הקדוש ברוך הוא אומר להם, לא תגנוב. לא רק זה, בגונב נפשות הכתוב מדבר, גם נפשות הם רוצים לגנוב. והם אומרים, זה המהות שלנו, לא מוכנים לקבל. אז השם יתברך מגיע לעם ישראל, ונותן להם את התורה. אבל יבואו אומות העולם, יגידו, ריבונו של עולם, אתה התנהגת איתנו שלא ביושר, אתה לקחת תנאי בסיסי, כן? דבר שאתה יודע שאצלנו לא הוא לעמוד. תכונה מובנית וניגנת לנו בזה כדי להוריד אותנו מהתורה. לעם ישראל לא אמרת להם דוגמה, לא אמרת להם, אני יודע מה, לא יודע, עם ישראל אוהבים לאכול נגיד, תגיד להם, אסור לכם לאכול. צריכו לאכול קצת כל יום, לא אמרת להם דברים כאלה. לא לקחת את התאווה של עם ישראל שיש להם כדי להוריד אותם מהתורה. אז למה אותנו הורדת? אבל התשובה היא פשוטה. כל, הם שאלו, הם שוכחים לומר שהם שאלו מה כתוב בה. עם ישראל לא שאל. מה זה קיבל? אז תגידו עכשיו, הקבלה היא נאיבית. מה זה זה? איך אתה יכול להגיד מה שכתוב בחוזה אני מקיים בלי לדעת מה שכתוב? אתה טיפש. תלוי מי הנותן. אתה הולך, חותם. חוזה, ואתה חותם, צ'ק פתוח אתה נותן, נותן חתימה, תוסיף מה שאתה רוצה. אז בסדר, אתה סומך על בורא עולם. עם ישראל הבין דבר אחד. עם ישראל הבין שלהיות עם הקדוש ברוך הוא זה להתרומם. ידעו שיהיה קשה מאוד. הרי שהם נפלו בעבודה זרה אחרי 40 יום, זה לא... אבל הם ידעו דבר אחד. שככל שהאדם הוא מרומם, יש לו הבנה, הוא הופך להיות הנינטם. קחו איש כפרי, בחיים שלו לא טעם מאכלים טובים, לא התלבש, היה עובד במושב, בקיבוץ, אין, אוכלים רגיל, כולם אותה ארוחה שגרתית, יום יום, לא טעמים דברים ולא, פתאום הוא הופך להיות שר בממשלה, התחיל להתלבש עם חליפה, עם העניבה, מזמינים אותו לארוחות ערב יוקרתיות, אחרי שנה תשים אותו, תגיד לו בוא, תאכל בקיבוץ, וישב אומר, מה זה הצלחת? לא יכול לגוע בזה אפילו, כן?
זה המהות העם, דברים גדולים, דברים חשובים. עם ישראל הבין שאם אתה מתחבר לבורא העולם, יש לזה מחיר, מחיר הגדלות. מחיר הגדלות. הגדלות זה התקדשות מבחינתם? הגדלות זה להתרומם אשר רוממנו מכל העם וקידשנו במצוותיו. נסיך, בן מלך, לא יכול להתנהג כאחד העם. אז ממילא הרצון שלהם היה לקבל את כל התורה. אבל אני אסביר, נרד לעומק עוד קצת, ניכנס. ניכנס לפנימיות של הדבר. האדם, כשיש לו תאוות, הוא לא יכול לקבל דבר חוכמה. התאוות שלו מונעות ממנו להגיע לחקר האמת. משום שהוא אומר לעצמו, אם אני אלך בדרך הזה, פירושו של דבר שאני לא אוכל לעשות מה שאני רוצה לעשות. והרצון הפנימי הקטן מבלבל אותו כל כך, עד שהוא כבר לא יודע מה לעשות. דיברנו על הסבא מסלבודקה. הסבא מסלבודקה, היו לו תלמידים שפתחו בית המדרש בברלין. סיפרתי את הסיפור לפני שנה, שנתיים, אני לא זוכר. ואמרו לו שיבוא לחזק את הפתיחה של הבית מדרש. הוא סירב, לחצו אותו, אמרו לו, הרב, אסדר לך רכבת, מחלקה ראשונה, תוכל ללמוד בלי הפרעה, לא יהיה לך ביטול תורה. טוב, הסכים ולא הסכים, הסכים ולא הסכים. לקחו לו את הכרטיס, ביום האחרון, שעה מיועדת לצאת מהבית לתחנת הרכבת, הוא לא עולה ברכבת, הוא לא מסכים ללכת. אמר לתלמיד שלו, אני לא הולך. רבי, למה אתה לא הולך? לא הולך, לא הולך. לא, לא הלך, הפסיד את הרכבת, לא הלך. אותו תלמיד, כאב לו הלב, למה? אז הוא התחיל ללחוץ על הרב שיגלה לו למה הוא לא הלך. אמר לו, תראה, לפני 15 שנה הייתי בברלין. כשהייתי בברלין, הסתובבתי איזה יום לראות את החנויות, את העיר, וראיתי בחנויות שם, ראיתי שהייתה המצאה חדשה, אז היו נוהגים ללכת כולם עם מקלות. כן, היו הולכים אפילו צעירים שאין להם בעיות תהליכה, הולכים עם מקל, מקל יופי. וראיתי, אמר לו, מקל יפה יפה, שהוא גם, יש לו אופציה להיות כמו מטריה. זה לא מכה, זה לא רואים כלום, ומשחררים איזה מנגנון, זה הופך להיות מטריה. זה היה עשוי ביד אומן. אני נכנסתי לחנות, זה עלה סכום יקר, גבוה, ולא היה לי. מאוד רציתי אותה, את הקנות את זה, זה יפה וטוב, כלי שימושי. וכשיצאתם לי ללכת לברלין, המחשבה שעלתה לי בראש, וואו, אני אוכל לקנות את המטריה. אני אלך עכשיו, יש לי כסף, אני אלך, אני אקנה. אז לא הסכמתי, כי אמרתי שייתכן שבפנימיות שלי, הרצון שלי לנסוע היה אולי לא 100% נקי תורה. גם ללכת לעשות קניות, מה שנקרא, אצלנו שופינג. אז סירבתי. לחצתם אותי, אז עבדתי, ועכשיו כשבאתי לצאת מהבית, עוד פעם עלתה לפניי הדמות של המטריה, אז החלטתי שאני לא הולך. כשאדם, תראו מה, זה גדולי גדולים, תראו, הם הלכו עם האמת שלהם עד הסוף, אבל האמת הוא שבכל דבר ודבר, אתה לומד תורה עם זה, ואתה הולך עם זה, איפה האמת הפנימית שלך? איפה האמת שמבלבלת אותך, שלא נותנת לך, שאומרת לך, תפסיק, אל תרמה את עצמך. אל תשקר. תהיה חזק. איפה הנקודה הזו, הפנימיות היא פנימיות? איפה היא? לשם אדם צריך לחתור. זה המטרה של התורה הקדושה. ובאמת כשמסתכלים ומתבוננים, צריך להבין איך אדם זוכה לזה. איך אפשר לזכות. אנחנו יודעים כמה קשה לוקח לאדם להשיג מדרגה בעבודת השם. כמה צריך לעמול כדי להיות צדיק.
איך עם ישראל קיבל את התורה תוך 49 יום, 49 ימים מאז יציאת מצרים, הגיעו לדרגות כאלה גבוהות. הלא, להשיג את אליהו הנביא, לראות את אליהו הנביא, צריך שנים של עבודת השם, ותיקוני חצות, ותעניות. פה לא ראו את אליהו הנביא, ראו את בורא עולם, את הקדוש ברוך הוא. איך ב-49 ימים אדם יכול להגיע לכאלה מקומות גבוהים? והאמת הוא שלהיות גיבור, לבצע מעשה הירואי של גבורה, להיות גיבור, אתה נהיה גיבור בדקה. כשיש אש, השם ישמור, בבניין או בצבא, כשנמצאים בפעולה, ואדם תופס פיקוד, או שאדם מחליט ברגע אחד בשנייה, אני נכנס לתוך הבניין הבוער כדי לנסות להציל מישהו, ואתה מסכן את החיים שלך, זה הופך אותך לאדם אחר לגמרי. פתאום על שם האדם הזה יהיה רחובות שנושאות את השם שלו, יהיו כיכרות, מבנה ציבור. תגיד, מה, בשביל שנייה? שנייה אחת שהוא קיבל החלטה? כן. שנייה אחת הופכת אותך לגיבור ישראל. שנייה של החלטה. מה זה שנייה הזאת? הקדוש ברוך הוא בא ואמר לעם ישראל, אם אתם מקבלים את התורה מותר, ואם לאו, שם תהיה גבורתכם. דיברו בגמרא שיש פה לכאורה כפייה. אני הקטן אומר שזה לא הייתה כפייה על עם ישראל כמו אדם שעומד עם אקדח. בורא העולם אמר כך, אני אתנתי תנאי עם הבריאה, כשבראתי אותה, שהיא זקוקה לתורה. כתוב בגמרא ששת אלפים שנים העולם עומד ואלף אחד הוא יהיה נחרב. בששת אלפים שנה יש 2,000 שנות חושך. מאדם הראשון, לכאורה עד סוף תקופת אברהם אבינו. 2,000 שנה הקדוש ברוך הוא היה מוכן לשאת את העולם כשהוא חשוך. בא אברהם אבינו והעיר בחסד שלו, אבל כמה אפשר להעיר? כמה אפשר להעיר בעולם? העולם צריך קיום, צריך תורה, התורה זועקת. קיימת איתי תנאי. הגיעו למצב שזהו זה, שכבר אין קיום לעולם לרגע אם לא יהיה קבלת התורה. הביאו את הקדוש ברוך הוא לנקודת האפס. אמר להם, אנחנו בנקודת האל חזור. העולם עכשיו מתקדם לכיוון התפוצצות. אם תקבלו את התורה, מותר. ואם לא, שם בעולם תהיה קבורתכם. לא אצלי. שם תהיה קבורתכם. העולם מתפרק. הרצון הפנימי של עם ישראל, שהתחזקה מאוד בנקודה של אהבת ישראל, אנחנו הסברנו למה אהבת ישראל גרמה לתורה, כתוב, ויחן שם ישראל כנגד ההר. אומר רש"י, כי איש אחד בלב אחד, היו 42 מסעות במדבר. בכל מסע ומסע, היו רבים, כשמגיעים למקום החדש, רבים, מי יקים את האוהל שלו כאן, תחשבו, זה כמו אנשים הולכים לנפוש בכנרת, עושים אוהל, פתאום מגיע איזה חבורה, ומתיישבת לידם, ופותחת להם פתח אוהל מול אוהל, האם הם אנשים הנוסים, הם קמים, הולכים, אם יש להם כוח להרים, אומרים להם, תלכו מכאן, אתם מפריעים לנו, חפשו לכם מקום אחר. במדבר, 600 אלף משפחות, עם אוהלים, אין הרבה דיסקרטיות באוהל, זה יריעה, זה לא בית שהקולות לא יוצאים החוצה. חיי הפרטיות שלך הם נוראים. עכשיו תחשוב שבנוסף אתה פותח את האוהל, אתה רוצה שיהיה לך אוויר קצת בלילה, ויש לך אוהל אחר שפותח מולך. זאת אומרת, תזיז את הכיוון של האוהל, תפתח את האוהל שלך לצד שני, הוא אומר, אבל אין אוויר שם. מה אני אעשה לך שאין אוויר? מה אתה הורס לי את החיים? אז היו כל הזמן רבים. 42 פעם היו רבים במקום, נכון? בכל מקום. הולכים למשה רבנו. אני ירדתי ראשון, אני באתי, אני פה, אני שם. הוא עלה לגבעה, הוא נמצא למטה, הוא זה.
הוא לא נתן לי להתקרב אליו, הוא שם את הכבשים שלו פה, הם מפריעים לי. כן? ככה זה היה. אבל בהר סיני, זה הייתה החניה היחידה שלא רבו בה אף אחד. ויחן שם ישראל כנגד ההר, כאיש אחד בלב אחד. פתאום עם ישראל התחיל להבין, יצאו ממצרים, הרי תבינו שכל עבד הוא לא יכול להיות אדם טוב. אני אסביר למה. עבד הוא אדם מסוכן. הוא מסוכן ולא בגלל, לא בגלל מסכן שהוא רע באופי. בגלל שהחיים שלו היו כל כך קשים, הרגילו אותו, החיים הרגילו אותו, שכל רגע שיש לו איזו הזדמנות להוציא משהו ולאכול משהו, מהר תאכל, אתה לא יודע מה יקרה מחר, אתה לא יודע כמה ימים תשאר בלי אוכל. מה קורה? הוא רואה אוכל טוב, הוא יכול לאכול עד כלות. יחב לו הבטל כמה ימים, אבל זה עדיף מלהיות רעב. הוא רואה משהו, הוא לוקח, אומרת הגמרא, עבדה בהפקר, אני חלה. זיל עלה, פריצה עלה. הוא תמיד מחפש את כל מקום שיהיה לו הנאה רגעית, הוא עושה את זה בלי חשבונות. אז אותו עבד, אין לו, עכשיו תבינו, זה עם של עבדים כולם. אני מתאר לעצמי, איך הייתה נראית ביזת הים? זה כנראה נורא והיום. כל אחד קופץ, לוקח עוד תכשיט. תחשבו, זה עם של עבדים. זה לא עם יצוא, זה לא אנשים מתורבתים, זה אנלפביטים כולם. לא יודעים קרוא וכתוב, 4 דורות, 86 שנות עבדות. תארו לעצמכם איך זה היה נראה. תארו לעצמכם איך הייתה נראית יציאת מצרים. אנשים מסתכלים, יציאת מצרים, חושבים שכולם היו שם עם תליתות ותפילין ושופרות. לא. היו ממתת שער רתומה. פה הם מגיעים והם מבינים שצריך לקרות משהו בעם ישראל. מתוך שיא הכאב, שיא השפלות, אתה מבין שיותר נמוך מפה אי אפשר לרדת. חייבים פה, בוא ננסה להיות טובים יותר. בוא ננסה להיות עכשיו עם. מה זה עבד? כל אחד מושך לכיוון שלו. פתאום אף אחד לא מושך לכיוון. בוא ננסה פעם איך זה יקרה. ואז פתאום הם מתחילים לגלות כמה זה טוב לחיות עם ערכים טובים. כמה זה נעים לא לריב. חיים יכולים להיראות אחרת. לא חייבים להיראות איך שאנחנו חיים. אפשר שייראה אחרת. הייתה בהם כל כך נעימות, שאז במתן תורה שהקדוש ברוך הוא אמר, אם אתם מקיימים את התורה מוטב ועם לאו, שם תהיה קבורתכם, הרי גם אז יכלו להתחמק. כל אחד יגיד לשני, אתה תעשה את התורה, אתה תקבל את התורה. וזה לא קרה, זאת אומרת שכל אחד היה מוכן למסור נפש על השני. המסירות נפש היא הופכת אותך לאדם גדול. למה? חירפת את נפשך, הנפש שלך, מה זה מסירות נפש? כל התאוות של האדם הם בנפש. כשהאדם היה מוכן לקחת את הנפש שלו ולאבד אותה בשביל שלא יקרה נזק למישהו, הוא יתגבר בשנייה אחת על כל התאוות שבעולם. מהיום אין לו שום בעיה, גם אם הוא מעולם לא למד, והוא אנלפביטי, הוא יכול ללמוד את הדברים הכי עמוקים שיש בעולם. החיסרון הגדול אומר רבנו הארי. רבנו הארי אומר שאם אין אדם לא מבין דברי תורה, ותמידי הבעל שם טוב היו עושים את זה הרבה, היו קוראים פרק נ"א בתהילים, למנצח מזמור לדוד, בבוא אליו נתן הנביא כאשר באל בת שבע. פרק התשובה. לבקש על התשובה, אפילו הישמח משה, תלמיד של המגיד ממזריץ', תיקן תפילה של חזרה בתשובה לפני הלימוד תורה. כי מה מונע ממך להבין דברי תורה? הרצון הפנימי שלך שהוא שייך לתאווה מסוימת. אז ככל שהלב שלך שם דבוק, אתה לא יכול להתקשר עם המילים. כי המילים מפריעות לך, אתה לא רוצה. בתת מודע שלך אתה לא מסכים. אתה מסרב. ככל שאתה יותר קרוב לבורא עולם, אתה יכול יותר להתחבר
עם המילים הזאת, כן, תפילה לתשובה, לחזרה בתשובה. וזה היה פה המסירות נפש שלהם, שכל אחד אמר, אני אקח את התורה, כדי שהעולם לא יחרב, כדי לעשות טוב לאחרים. היא הביאה אותם לדרגה העצומה, והנשגבה איפה שהם היו ב-49 ימים. 49 ימים. אז דרגה גבוהה זה להפקיר את כל מה שיש לך, כדי לדבק בשם. ומזה אנחנו מגיעים לעניין של מגילת רות בחג השבועות. איך מגילת רות שייכת לכל העניין של שבועות? בסדר, אז אנחנו יודעים שהיא, כמו שאומרים רבותינו, קוראים לה לרות אמא של מלכות. האמא של המלכים ממנה את דוד המלך, שלמה, מלך המשיח. אבל יש סיבה, לדעתי, סיבה יותר עמוקה. מי הוא האדם המאמין השני שהיה בעולם אחרי אברהם אבינו? לוט. כשאברהם אבינו הולך לארץ ישראל ויקח את שרה אשתו, בסדר? אשתו כגופו. ואת לוט בן אחיו. ואת כל הנפש אשר עשו בחרן. לוט זה האדם הכי קרוב לקדושה אחרי אברהם אבינו. הוא גבר, הוא חייב במצוות. הוא היהודי, הוא המונותאיסט, השני בעולם, השני. אברהם אבינו יש לו תפקיד עצום לקרב את העולם לבורא העולם. לקרב את כל באי העולם לשם יתברך. ואברהם הולך וצועק בשם השם בכל מקום. בונה מזבח, נוטע אוהל, קורא לו אל עולם, עושה הכנסת אורחים. זה הדרך של החיים של אברהם אבינו. כשאדם הולך לקרב יהודים לבורא עולם, צריך מאוד להיזהר, לקיים מה שאמר הקדוש ברוך הוא לירמיהו בפרק ט"ז, ט"ז, אני לא זוכר. המה יקרבו, אתה לא תקרב עליהם. להיזהר מאוד, להעלות את העם אליו, ולא הוא לרדת לעם. צדיק, גם הוא יהיה צדיק גדול. כשהוא מעורר אחרים, הם מתעוררים. רבנו יש לו תורה בליקוטי מוהר"ן שנקראת היכל הקודש. רבנו מסביר שם שכשיהודי מקרב יהודי אחר, היהודי השני מתחזק, אבל אתה יורד. אתה יורד. הוא מתחזק. אבל אתה יורד. למה? כי זה מציאות, אתה נמצא עם בן אדם שהוא עדיין עם כל התאוות שלו, עם כל הדברים שלו, והוא משתף אותך איתו, הוא רוצה שתיכנס איתו לכל העניין, הוא משתף אותך איתו, ואתה יורד. אז מה עושים כדי לא לרדת? אז אני לא מקרב אותו? קרב אותו, אבל אני מביא אותו אליי ולא אני הולך אליי. ואברהם אבינו, זה היה הוויכוח שלו, עם לוט. אנחנו רואים שלוט בהתחלה, בעבודת השם, היה גדול, כתוב שהקדוש ברוך הוא בירך את אברהם. ברכה גדולה, ואברהם כבד מאוד במקנה, וגם ללוט אתה הולך עמו. גם הוא התברך. מכוחו של אברהם, זאת אומרת, שגם הוא קיבל. עוד שהוא באמת מחובר עם הנקודת הקדושה בצורה חזקה, על כן, גם הוא התברך. ופה מתחילה הבעיה. אברהם אבינו חוזר לארץ ישראל, ויש לו מקנה גדול, וגם ללוט יש מקנה. והרועים של לוט מראים את בהמותיהם, רואים את הבהמות שלהם, בשדות אחרים. הרועים של אברהם אבינו, שאברהם אבינו עשה להם קורס מיוחד, שלא ייכשל בגזל, רבים עם הרועים של לוט. מה עונים להם הרועים של לוט? לאברהם אבינו אין ילדים. הקדוש ברוך הוא הבטיח לו את הארץ. לוט הוא היורש, אברהם כבר בגיל 80 ומשהו. אנחנו יורשים. בסדר, זה לא עכשיו עדיין, לא שלנו, אבל אנחנו יורשים בפוטנציאל.
הממון שיגע אותם. שיגע אותם, עיוור את עיניהם. ואז אברהם אבינו רואה שזה לא, זה לא הדרך, קורא ללוט, מסביר לו, אבל הוא רואה זה ממשיך. אברהם בעדינות נפשו התאורה, אומר ללוט, תבחר לך אתה לאן אתה הולך, ואני אלך למקום השני. אם אתה תלך לימין, אלך לשמאל, אם תלך לשמאל, אלך לימין. ואז, מה עושה לוט? מסתכל, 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 איפה הוא הלך לגור? בסדום. סדום זה היה, קוראים לזה, אם אברהם בן שושן היה צריך לתרגם, סדום, היה כותב הוצאה לה, או כפר שמריהו, שם? הם אנשים יותר טובים מסדום, כן, כמובן, אבל זה היה מקום ירוק, גן ירק, היה להם הרבה שמש, אבל המון מים. והייתה, זה היה העיר הכי העשירה בכל המחוז של ארץ ישראל, והיא נבנתה 7 שנים לפני צוען מצרים. זאת אומרת, העיר היפה ביותר באזור, זה הייתה סדום. בא לוט ואומר, אני אלך לי לשם, ואני אקרב את האנשים שם לעבודת השם. אומר לו, אברהם אבינו, לוט, בן אחי, השתגעת, אתה הולך לאבד הכל. דוד, אל תדאג, אתה תראה כמה אנשים אני אחזר בתשובה. טוב? הוא הלך, והתורה מדגישה לנו, ואנשי סדום, רעים וחטאים לשם מאוד. והוא הולך לגור שם. פה הייתה הנפילה שלו, התאוות הממון שלו, של לוט, שהוא לא טיפל בה, היא הרחיקה אותו מן הקדושה. אברהם אבינו מסר הכל, לא היה בו סנטימנט לשום דבר גשמי, ולכן הוא עף עם הקדושה. אבל לוט, שפתאום נכנס בו הדבר הזה, והוא לא טיפח את זה, הוא לא ידע לזהות בזמן את נקודת החולשה שלו, הוא נפל. אמרו עכשיו, מה קרה? קרתה שם מלחמה נוראה. אגב, זה המקום הראשון בתנ"ך שבו מתואר המלחמה. עד מלאכת 4 מלאכים נגד 5. עד אז, אם לבן אדם היה קונפליקט עם מישהו אחר, מסתדרים, או שהוא הורג אותו, או שהוא לא הורג אותו, לא משנה, רבים. אבל במלחמה מה התחדש? שאם 2 מלאכים רבים, הנתינים שלהם יהרגו אחד את השני. הריגה של 2 אנשים שאף אחד לא מבין למה הוא הרג את השני. למה? בגלל שהמלאכים רבו. זה המלחמה הראשונה, הם יצרו את המלחמה. זה נורא, זה זוועת, מי שחושב על זה, זה זוועת עולם. החידוש הסתני הזה, שיש 2 מנהיגים של מדינות, שמכריזים מלחמה אחד על אחד, ויש חיילים בני 18, 19, זה מהכפר ההוא והוא מהר, ועומדים עם רובים ואחד מול השני, הורג את השני. על מה? על מה? על מה? זה מלחמה. אברהם אבינו, עם האנושיות שלו, הולך ורודף אחרי 4 מלאכים, ונוחל ניצחון בדמשק, מחזיר את כל סדום ואת לוט ואת כולם, והוא רוצה לעורר. כשמגיע אליו מלך סדום שאתלו הכל בכסף, ואומר לאברהם אבינו, קר, כמה כסף צריך לשלם לך? אומר לו אברהם, הרים אותי ידי לאל עליון, קונה שמיים וארץ. כל הקניינים בעולם זה של ריבונו של עולם. הרים אותי ידי, אני נשבע אם אקח ממך מחוט ועד שרוך נעל, ולא תאמר אני הישרתי את אברהם. אברהם אבינו רוצה לעשות חוויה מתקנת ללוט, להגיד לו, לא הכל כסף, לא הכל כסף. לוט לא מבין, נשאר. אם כי יש בו כמה מידות טובות של אברהם אבינו. כשבאו האורחים אליו הביתה, תלחצו את הרגליים מעבוד הזרה, אף המצות, קיבל אותם, מסר נפשו, היה מוכן להוציא את בנותיו, כדי שלא יגעו באורחים, אבל גם כשהמלאכים באו להוציא אותו, הוא לא רצה להתרחק מספיק מסדום, אמרו לו, בוא נוציא אותך, תנוס, לא, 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 אני לא יכול, אני פוחד.
אני רוצה את מצער שהיא קרובה שם, אל תחריבו, תחי נפשי. הוא לא רצה להתרק, הוא הבין את הקלקול של סדום, אבל הוא לא הבין עד כמה הם יענשו. אז הוא אומר, הוא רצה להישאר ליד, להישאר ליד הכסף שלו. אז הוא נשאר. מה יצא ממנו עמון ומואב? שתי העמים אנוכיים עזבו לגמרי את החסד של אברהם אבינו. גם את החסד עזבו. עם ישראל יוצא, מגיע ממצרים בדרך, רוצים לשלם מים, לחם, כלום. הם עשו כל כך רע לעם ישראל, הם יעצו לנבוכדנצר לבוא להחריב את בית המקדש. כשנבוכדנצר הייתה לו היצע לכבוש את ארץ ישראל, פחד. הם אמרו לו, תשמע, סנחריב 100 שנה לפניך, הגיע עם 180 אלף רק מפקדים לירושלים, עם מיליוני חיילים, וכולם בבוקר בגרים מתים. תיזהר, אמר נכון, אני לא הולך על ירושלים. מי בא אליו? עמון ומואב, אמרו לו, לך, אין בהם כבר את הקדושה שהיה אצל חזקיהו, אתה יכול להחריב. הם פיתו אותו, לכן הנביא ירמיהו מקלל אותם במגילתך. על הרע הזה שהם עשו, הם היו רעים וצרים. כי ראתה גויים באו מקדשה, אשר ציוויתה לא יבואו בקהל לך. אותם גויים שאמרת שלא יבואו המוני ומואבי בקהל השם, הם באו מקדשה. ואז, תראו איך השם יתברך עושה. היות ולוט בכל זאת, כשבו הוא לא מקפח את שכרו, הוא התלמיד הראשון של אברהם אבינו. אז הקדוש ברוך הוא רוצה שיהיה לו שותפות להראות לכל העולם כולו, שאדם שלמד תורה יש לו אפשרות לתשובה. ואז תבוא רות, שהיא מצאצאיו, אחרי זה יש גם את נעמה העמונית, אשתו של שלמה המלך, והם יתקנו את חטא מואב ועמון ולוט. לוט הפקיר את כל הקדושה תמורת ממון. ורות המואביה, נסיכה, בת של העגלון מלך מואב, הפקירה את כל הממון תמורת הקדושה. וזה נס ופלא, היא סוגרת מעגל בצורה יוצאת דופן. איפה ראינו דבר כזה? אישה שאין לה ילדים, חמותה, בעלה מת, אין לה קשר עם החמות, אין נכד משותף שיעשה איזה שותפות גורל, איזה קשר דם, שום דבר. ונעמי חמותה אומרת לה, כואב לה, אומרת לה, לכי, אני לא רוצה להרוס לך את החיים, גם אם אני אתחתן הלילה ויוולדו לי בנים, עליהן תשבנה, עליהן תעגן, אני לא שייך. זה מכאיב לנעמי המושג הזה שהיא תצטרך לסבול את קלטה, שהיא צעירה ויש לה פוטנציאל, והיא אומרת לה, מה את חושבת? שאת תקחי אותי, אני אקח אותך, משום שאני מזדהה עם התורה שבך, זה לא אהבת בני אדם שיש לי איתך. זה אהבת הערכים שיש בך. עמך עמי, אלוהיך אלוהי, אני נשבעת, חי השם. היא כבר יהודיה, היא נשבעת בשם. רק המוות יפריד בינינו. הולכת עם נעמי לבית לחם, מגיעות בתקופה הקשה. פקד השם את עמו, נכון? נגמר הרעב. אבל הם הגיעו בתחילת ניסן. קציר שעורים. מה מקריבים בניסן? את העומר. מה זה העומר? זה שעורים. שעורים זה מאכל בהמה. היא יוצאת לשדות, מלקטת. לפני שהיא אוכלת, היא רצה הביתה לתת לחמותה לנעמי. נותנת לנעמי לאכול, והכל תורת חסד, לתת לה, לתת. הגבורה האדירה הזאת של רות להשתחרר מן המועקה ולהבין את הקדושה, היא הבינה, אני לא יכולה להישאר קדושה וצדקת במואב. בשביל להתחזק צריך לעשות מאמץ, צריך לצאת, הם יקרבו אליך ואתה לא תקרב עליהם. היא לא הורידה את הקדוש ברוך הוא אליה, היא התקרבה. היא התקרבה לבורא עולם, הפעם היחידה שהקדוש ברוך הוא ירד זה היה בהר סיני. צריך לעלות. מי יעלה בהר השם? צריך לעלות, לעלות. והיא באה ותקנה בעצם, סגרה את המעגל, היא החזירה את לוט לקדושה. הניצוצות שיש במילות, היא החזירה אותם וחיברה
חיברה בחזרה את לוט לאברהם אבינו. ללמדך שהתורה הקדושה יש בה כוח אדיר לחבר את הרחוקים מאוד. אין אדם רחוק מהשם, כל יהודי יכול לעשות תיקון. אם על חטא עמון ומואב, אדם שהביא השם ישמור, לוט, הילדים שלו יצאו ממנו, שזה עריות, הוא היה שיקור, הוא היה עם הבנות שלו. ומזה יצא מואב, ומזה יצא, מואב זה השם שלו, מואב, מהאבא. זה ביזיון. ממואב, אפילו את הדברים האלה ניתן לתקן על ידי התורה הקדושה. זה מראה כמה כוח יש בתורה. כמה התורה לוקחת את האדם הרחוק ביותר ומעלה אותו ומרוממת אותו. זה מה שירות בא לתת לנו, להסביר לנו עד כמה כוח התורה הוא עצום. ולכן אנחנו קוראים בחג מתן תורה, קוראים את העניין של רות המואביה, שבעזרת השם נזכה כולנו לקבל את התורה באהבה, ברצון, בשמחה. ברך בעזרת השם שהתורה הקדושה תיכנס בליבנו, תשפיע עלינו. אמן ואמן. אמן. הצעה הקדוש ברוך הוא לזכות את...